אם אדם נסע מחמת הסכנה, אני משלים את הפרט האחרון, הוא נסע מחמת הסכנה עד שהוא הגיע בכאב גדול, הוא הגיע למקום שהוא יכול שמה לשהות, יכול להיכנס לבניין. הוא נמצא שם בתוך העיר. האם מותר לו ללכת בשבת לבית הכנסת? הוא יושב שם בחדר המדרגות של איזה בית, או הוא בא לאיזה בית, ראה מזוזה, דפק בדלת והכניסו אותו, קיבלו אותו יפה מאוד. עכשיו הוא רוצה לצאת וללכת ברגל. עכשיו זה תלוי. אם הוא הגיע לשם עד זמן רבנו תם, זאת אומרת שיסתכל, זה תלוי קיץ או חורף. בחורף בארץ ישראל זה שעה אחרי השקיעה, בקיץ זה יכול להיות גם יותר, במקום 72 זה יכול להגיע ל-85 אפילו דקות, משהו כזה. אם עוד לא הגיע הזמן רבנו תם כשהוא הגיע לשם, אז אפשר יהיה להקל. הוא היה אנוס, וגם יש פה רכיבה, וגם יש ראשונים שסוברים שההלכה כמאן דאמר תחומין דרבנן, תחומין דרבנן. אז אם נצרף פה גם את שיטת רבנו תם, פה זה נקרא דיעבד, מקום צורך גדול מאוד. אז אם הוא הגיע עד רבנו תם, אפשר להקל. אבל אם הוא הגיע אחרי רבנו תם מחוץ לעיר, אי אפשר להקל. הוא צריך להישאר שם באותו בית, אסור לו לצאת. למה? כי מי שבא מחוץ לתחום, אין לו אלא 400. אבל ברגע שהוא נכנס לבניין, כל הבניין נחשב כמו 400. זה נפקא מינה, כפי שאני אסביר בהמשך, לגבי מטוסים. שבניין שדה תעופה נחשב כולו, מותר להסתובב בכל הבניין של שדה התעופה. כן. ובכן, אז אני חוזר. קודם כל, דיברתי על מכונית במקום סכנה, אז אמרתי, מותר להגיע עד הבית הראשון, ואם הוא הגיע אחרי רבנו תם, אסור לו לצאת משם כל השבת. ושוב אני חוזר, גם אם במידה ששם אין אוכל כשר, נגיד זה בית של גוי, בחוץ לארץ נגיד, בית של גוי, אין אוכל כשר, אין יין לקידוש, אין לחם, אין כלום, הוא צריך לצום, ממש לצום, כל השבת, כמובן אין לו גם תפילה בציבור, אין לו קריאת התורה, אין מה לעשות. אסור לו לצאת מפתח הבית, הבית נחשב כמו 400, אבל יציאה אסורה.